השיח הציבורי סביב עולם העבודה מדגיש מושגים כגון אבטלה, שכר מינימום, זכויות עובדים, חברות כוח אדם, אך הוא שם הרבה פחות דגש על המבנה החברתי בישראל מנקודת מבט ביקורתית. בישראל כ-85% מהאנשים העובדים הם שכירים, כ-10% מהם עצמאיים ורק כ-5% הם בעלי עסקים שמעסיקים עובדים. כלומר, 5% מכוח העבודה במשק קובע לכל השאר את תנאי העבודה וגובה השכר ויכול להחליט האם להעסיק ואף לפטר את העובדים. אם כך, לפני הדיון בזכויות עובדים, ראוי לעסוק ביחסי הכוחות של שתי הקבוצות בעולם העבודה, המעסיקים והעובדים. ובעיקר לברר כיצד התפתחה מערכת יחסים של שליטה וניצול של המיעוט על הרוב. המנגנון החברתי שמאפשר את השליטה של קבוצת מיעוט על הרוב נקרא הגמוניה. באמצעות ההגמוניה מצליחה קבוצת המיעוט, האליטה, לגרום לחברי קבוצת הרוב הנשלטים על ידה לקבל כמובן מאליו כהיגיון טבעי, common sense, סדר חברתי מסוים אשר משרת את האליטה. באופן זה, קבוצת הרוב הנשלטת על ידי האליטה מאמינה ומשתכנעת כי האינטרסים שלה זהים וחד הם עם האינטרסים של האליטה, כלומר של בעלי ההון. מנגנון הגמוני מוצלח הוא סמוי, כזה שלא מאפשר לציבור הנשלט להבחין בו, ועל כן הוא אינו ער לכך שהוא למעשה קורבן לתהליך שנסתר מעיניו. כך באמצעות המנגנון ההגמוני, קבוצת הרוב מקבלת את הסדר ואת המבנה החברתי הקיים, אינה יוצאת נגדו ואף משתפת פעולה כדי לחזקו. האמצעים בהם משתמשת ההגמוניה כדי להשיג את שליטתה בקבוצת רוב הציבור הנה מגוונים, והם כוללים בין היתר את מערכת החינוך, את אמצעי התקשורת בכלל ואת הטלוויזיה בפרט. הנה דוגמה לתהליך הגמוני שכולנו ודאי מכירים בשנות ה-70 וה-80, כאשר רווחיהם של בעלי ההון הישראלים נבעו מייצור מקומי, הם עודדו הטלת מכסים על סחורות מיובאות, ובמקביל יצאו בסיסמה קנו כחול לבן, כדי לעודד את הצרכנים לרכוש את המוצרים שהם מייצרים בארץ על פני מוצרים מיובאים. הציבור האמין שהאינטרס שלו הוא בקניית ייצור מקומי, כחול לבן, כחלק מסולידריות לאומית. זאת, על אף שאיכות המוצרים לא הייתה מהגבוהות, שהאינטרס של בעלי ההון היה כלכלי בעיקרו. לעומת זאת כיום, כאשר רוב בעלי ההון מרוויחים משירותים ומוצרים חובקי עולם ולאו דווקא מייצור מקומי, אין להם אינטרס שנרכוש מוצרים מקומיים, ולכן הסיסמה של קנו כחול לבן הוחלפה בסיסמאות המאפיינות את תרבות הצריכה הגלובלית, המבטיחות לרוכשי המוצרים חופש, אהבה, יופי ואושר. אך דווקא עכשיו האינטרס של הציבור הישראלי נכון שיהיה ברכישת מוצרים מקומיים. איכותם עולה על פני הייצור בסין, ומתן עדיפות לרכישת מוצרים מקומיים מאפשר את העסקה של עובדים ישראלים ומונעת סגירתם של מפעלים ופיתוריהם של עובדים. דוגמה נוספת לתהליך הגמוני הוא הניסיון להציג כהיגיון טבעי את תהליך ההפרטה, בטענה שהמגזר הציבורי כושל ואילו המגזר העסקי פועל ביעילות. בבסיס תפיסה זו מונחת למעשה ההנחה שמה שמניע את בני האדם הם תמריצים כספיים ושטבע האדם הוא להסיר רווחים. מכיוון שהנושא שלנו הוא זכויות עובדים, נדגיש שתעסוקה מלאה מהווה מרכיב חשוב בבנייה של חברה דמוקרטית. אנשים עובדים מרגישים חיוניים, נחוצים, הם משתפים בתשלומי המיסים וחשים שותפות ושייכות לחברה בהם חיים. בשנים האחרונות התפתח תחום חדש בעולם התעסוקה הקרוי תעסוקת עוני. בעידן שבו העבודה עוזלת והפערים בחברה הולכים וגדלים, מהווים העובדים העניים כלי שרת בידיהם של בעלי ההון, וככאלה קל לשלוט בהם באמצעות המנגנון ההגמוני. שוק תעסוקת העוני מורכב מעבודות שאינן מספקות ביטחון כלכלי ותעסוקתי, כלומר העובדים הולכים לעבוד אבל נשארים עניים וללא ביטחון כלכלי וחברתי. שוק תעסוקת העוני מתפתח בגלל אותה מערכת יחסים נצלנית שבה המיעוט שולט ברוב בדרך מתוחכמת באמצעות המנגנון ההגמוני. אך את המנגנון ההגמוני אפשר גם לסדוק, ויש לציבור הרוב לא מעט הזדמנויות לכך. לדוגמה, ערוצי התקשורת העצמאיים כמו הטלוויזיה החברתית הן הזדמנות לסדוק מעט את המנגנון ההגמוני. לעומת זאת, ארגונים חברתיים שממלאים את מקומה של המדינה במתן שירותים חברתיים הם ארגונים שמשמרים את ההגמוניה ומקשים על רוב הציבור
להיחלץ ממצב העוני והדיכוי.